ולכן אני שמח שאני סובל, אני שמח שאני חולה, אני שמח שאני רב עם אנשים, אני שמח שאני מבזבז אנרגיה, ואני שמח בגלל שאני עובד. זה בדיוק הפוך. ראית זה יפה? אם רק תגיד אם באתי לעולם כדי לסבול, תשמחי מה קורה. שאמרתי שהאמונה שלך... תגיד אם באתי לעולם כדי ליהנות, תסבלי מה קורה. אם את אומרת באתי לעולם כדי ליהנות, את סובלת מהכל. את סובלת מזה שאת חולה, את סובלת מזה שאת רבים אנשים, את סובלת מזה שאת עובדת קשה מזה. וכל זה רק בגלל שאת רוצה ליהנות. אוקיי, אז אתה אומר, אני אקור בבוקר, אני אגיד... בוקר טוב לעצמי. איך אפשר לסבול? בוא נתחיל לסבול. אפשר להגיע לכל מצב כזה. הרי זה להפוך את כולה למצוא. הסברתי לה יכולה לפני שנכנסתי, הסברתי לקחת את האמונות ולשאול למה זה טוב, למה זה רך, למה זה רך. בסוף אתה מגיע ללא יודע. אבל עדיין יש פה איזושהי שאלה. מה השאלה? יש שאלה או יש לך שאלה? יש לי שאלה. השאלה אותי. אוקיי, אמרנו שמגיע לאיזושהי נקודה שאתה לא יודע. אם עכשיו יש לך מחשבה שהיא בין הרגש ללב, בין השכל לרגש, אוקיי? השכל חושב משהו אחד והרגש חושב משהו אחר. אתה עדיין נמצא במצב שאתה מבולבל. נכון. עדיין נמצא במצב שאתה לא יודע, אבל עדיין רע לך. נכון, לא, גם רע לך וגם טוב לך. במינונים שונים. אם אתה מבולבל. אתה גם לא סופר. אתה לא יודע. עדיין הרגש והשכל לא שונים, לא אחד. עדיין הרגש והשכל לא אחד. נכון. עדיין לא נכון. ואתה בכל זאת נמצא במצב שאתה לא יודע. לא, נכון, אבל אתה לא יודע חלקית. תקשיב, זה לא העניין של הלא יודע. העניין הוא שבן אדם צריך ללכת עם הראש בקיר, מה האמת עד הסוף. לא אכפת לי אם אני ארגיש מזה טוב, ארגיש מזה רע, אני רוצה רק מה האמת. עכשיו, מה שזה גורם לכך, שאתה לא יכול להאחז יותר בשום דבר. כי אם אתה אומר, אני רוצה להיות בטוח במשהו עד הסוף, אתה לא יכול להיות בטוח בשום דבר. אתה מבין את זה? אם אתה תגיד לעצמך, אני רוצה להיות בטוח משהו עד הסוף, אז אני לא יכול להיות בטוח בשום דבר. כי שום דבר אתה יכול להיות בטוח בו עד הסוף. עכשיו, אבל אם אתה אומר, אני רוצה להיות בטוח בזה, אני רוצה דוגמה. יש לי מחשבה בראש שאומרת לי שלהיות חולה זה רע. הוא אומר, לא מוכן, אני רוצה להיות בטוח עד הסוף שזה רע. אתה לא יכול להיות בטוח עד הסוף שזה רע, אז מה זה מביא אותך? אז אני לא יודע אם זה טוב או רע. עכשיו, אם אתה באמת מבין את זה, אתה גם באמת חווה את זה. אם אתה מבין את זה ככה, אתה מרגיש את זה ככה. אבל אם אתה מבין את זה הרמטי, אתה מרגיש את זה הרמטי. ואם אתה לא יודע, אם התשובה שלך סופית, אתה רוצה להיות בטוח, אבל אני לא יודע. כי אתה לא יודע. לא, תקשיב, הרעיון הוא שזה עניין של תרגול. אוקיי. עניין של תרגול, זה ביום-יום, אתה לוקח דברים ואתה בודק, נכון? לא נכון. כל דבר, כל תחום. יש עכשיו מאבק האוהלים, יש תוכנית שנקראת ודלים. אתה בעד או נגד? אני בעד הרחב. לא, בעד הוודלים. התוכנית ועדות לדיור, אתה בעד הזה? בעד לא, ה... לא, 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 מה שזה לא יהיה, אתה בעד מה שראש הממשלה מציע? אתה לא יודע, אתה יודע מה הוא מציע בכלל? מה, אולי הוא לא מציע כלום. מה שאני מנסה לומר, כך הדבר מהעולם, עכשיו יש מומות בבריטניה, אתה בעד או לא? אנגליה, נכון, איפה שזה לא יהיה. אנגליה. אתה בעד המומות? זה לא מעניין אותי. לא, מה, אתך יפה. יש משהו שמעניין אותך בעולם? חוץ מ... הרגע? אני מסתכל יותר על עצמי. על החיים יש לי קשה. מה מעניין אותך? זה שהיא נתשה אותך משהו. כן. יפה. יפה. לא, כי הוא היה פה, הוא אמר שהיא נתשה אותו. כן. עכשיו תשאל את עצמך, אולי זה טוב שהיא נתשה אותי? שאלת את עצמי, את השאלות. ומה הגעת למסקנה? שזה רע. הגעתי למסקנה שכל שזה טוב. הגעתי למסקנה שאני לא יודע. לא יודע בכלל? לא. אז נשאר שאלה? נשאר שאלה? לא, נשאר כאילו בעיה למה היא נתשה אותי? אם אני לא יודע אם זה טוב או מה, איך אני יכול לשאול? אתה יודע, הרגש משתנה. הרגש משתנה לפי כמה שאתה מבין. דוגמה. מה דעתך לגבי חייזרים של חתור בכדור הארץ? אתה בעד או נגד? נגד. למה נגד? לא מעוניין שיגיעו חייזרים. למה לא? אולי זה יכול להיות רע. זה יכול להיות... אבל זה גם יכול להיות מאוד טוב. אולי הם יביאו תרופות, יביאו... זה... סירה מנתח. כן, שם... כסף, תגיבות, הם יביאו. אולי... אני חושב לך,
אולי ניתנו לך חייליות שאתה יכול לטוס לחזר אבל תראה שאתה לא יודע אתה לא יודע עכשיו אם אתה באמת לא יודע משהו אז אתה לא יכול להיות שיפוטי כלפיו כדי להגיד זה טוב זה רע אתה צריך לחשוב שאתה יודע משהו כי אם אתה באמת לא יודע כלום אז מה אתה רוצה להבין? עכשיו, מה שאני אמרתי, אני אחזור ואגיד עוד פעם. מדובר על תהליך יומיומי. יומיומי זה לא צפוף מדי, זה יותר מדי, זה תהליך של כל דקה, כל שנייה. אתה כל דבר, אני בטוח בזה, לא בטוח בזה. זה באמת ככה, זה לא מדבר. אולי עבור, אולי עבור, אולי עבור, כל דבר. בסוף אתה מגיע לחוויה של לא יודע שום דבר, אין שום שאלה. בסדר? זה הסיפור. וזה בעצם האחד השלם, האחדות? זה יותר מהאחד. אוקיי. עכשיו, למה זה יותר מהאחד? זה נסביר מאוד בדיוק. זה הבנו את הנושא הזה? אני אסכם אותו, נסביר אותו. כל השיטות בעולם לוקחות את הבעיה שלך, רק מחליפות אותה. קודם סבלת מזה שאתה עובד, עכשיו נגרום לך ליהנות מזה שאתה עובד, אבל אז תסבול מזה שאתה נח. כאילו, אם תתמכר לעבודה, תסבול מזה שאתה נח, אם תתמכר למנוחה, תסבול מזה שאתה עובד. לא, ועכשיו אמרת לי שבבוקר אתה אגיד, באתי לי פה לסבול. רגע, אני אסביר לך. אם תגידי, אני אסביר לך, פתרון פשוט. אם את אומרת, אני רוצה בעולם רק ליהנות, אז את רק סובלת. למה? כי את נגיד... זה גם אומרת דברים בשביל ליהנות. כן, אבל אז גם את יכולה... אוקיי, אם אני אתקן את עצמי. אם את אומרת, באתי לעולם רק כדי ליהנות, אז כל דבר בעולם... המטרה שלי היא ליהנות. כן, היחידה. כן. לא מוכנה לסבול אפילו קצת. רוצה כמה שיותר ליהנות. תמיד שיהיה לי טוב. תמיד שיהיה לי טוב. לא מוכנה שיהיה רק טוב. זאת המטרה, כן. אז מה קורה? שאתה תמיד מפחד להיכשל. כי יש תמיד חסרונות. בכל דבר יש חסרונות. יש משהו מושלם. יש דברים בדרך, אבל המטרה היא... בדרך לאיפה? יש בסוף משהו מושלם? יש... בדרך יש חסרונות, אבל בסוף יש משהו שאין לי שום חסרונות. אני יודעת מה יש בסוף, שאני אין לי. אז אני בדקתי, אין, בכל יש חסרונות. אוקיי, עדיין, אני רוצה ליהנות, זה המטרה שלי. זה בסדר. ליהנות? זה בסדר לרצות ליהנות, אבל תהיי מוכנה גם לסבול לפעמים קצת. אני מוכנה, אבל אני רוצה ליהנות. אני לא נגרך, אבל אל תגיד אני רוצה רק ליהנות. תגיד לי, אני רוצה ליהנות בעיקר, אבל גם לסבול קצת, גם מסתרטים לפעמים. אוקיי. בעולם שלנו יש טוב ורע, אנחנו מסכימים על זה? עכשיו, העולם אין בו רק טוב, אין בו רק רע, יש בו גם טוב גם רע. אם אתה אומר, אני איש של טוב, מה בעצם אתה עושה? אתה נלחם ברע. אם אתה אומר, אני איש של רע, אתה נלחם בטוב. אתה צריך להגיד, מה יש בעולם, טוב ורע, אז אני בעד הטוב ובעד הרע. למה לך להגיד להסתבך? יש בעולם טוב ורע, תהיה בעד שניהם, למה אתה צריך להסתבך? לא, בחיים שלך, לא, בעולם יש הנאה, בעולם אפשר ליהנות. בעולם אפשר לסבול? אפשר רק ליהנות או רק לסבול? לא, אם אתה רק... אתה לא יכול רק ליהנות או רק לסבול. אתה לפעמים שלא, לפעמים נהנה. מסקנה, צריך גם לרצות גם ליהנות וגם לסבול. מה זה לפעמים אתה נהנה? לפעמים אתה סובל. אם אתה אומר, אני רוצה רק ליהנות, אז אתה לפעמים נהנה, אבל לפעמים אתה סובל. אם אתה אומר, אני רוצה רק לסבול, לפעמים אתה סובל, לפעמים אתה נהנה. מסקנה, עכשיו בעולם אי אפשר רק ליהנות או רק לסבול. יש גם וגם, טוב, רע, טוב, או חושך, יש... לא, אבל אתה מסכים איתי שיש אנשים שהם כאילו כל הזמן רק סובלים, זה כאילו סרט אצלם. אין דבר כזה כל הזמן. הם בסבל, הם בדרמה, במשחק של סבל. נכון. כי אני לא יודעת מה האמונות שלהם, אבל יש איזה משהו... חשיבה, אני אגיד לך מה האמונות שלהם, שהם לא מוכנים לסבול בכלל, ולכן הם סובלים כל הזמן. לא, אני לא חושב. תראי לי מישהו שסובל, שמוכן לסבול. אם אתה מוכן לסבול, זה לא אכפת לך שאתה סובל. נכון. תראי, בואי נסכם את הנושא, נעשה פשוט. אם אתה תהיה רק בעד הטוב, אז אתה הרבה פעמים תרגיש הרבה מאוד רע. אם אתה תגיד, אני בעד הטוב, אבל גם הרע אני מכבד אותו. אז שיהיה לך טוב, יהיה לך טוב, ושיהיה לך מהיה לך טוב, וזה יהיה שניהם בסדר. אם אתה אומר, אני רוצה רק טוב, אוקיי, אז לפעמים תקבל את זה, לפעמים תסבול. אם אתה אומר, אני מוכן... קיבלתי תשובה על המנוחה. מה קיבלת תשובה? הפתרון זה שתהיי מוכנה גם להיות חולה ולריב עם אנשים. הסיבה שרע, הסיבה שפחות טוב לך, כשאת עובדת, זה בגלל שאת לא מוכנה לקבל את זה שאת תסבלי מזה שאת חולה ורב עם אנשים. נכון? את לא מוכנה לריב עם אנשים ולסבול, לא מוכנה.
בעולם צריך גם לעבוד, אפשר רק לנוח. גם אי אפשר רק לנוח, צריך גם לעבוד. אי אפשר גם רק לעבוד, אם אני רק אעבוד, אני לא אוכל יותר לעבוד. צריך גם לנוח. מסקנה, תנסי לאהוב גם את העבודה וגם את המנוחה. עכשיו, איך אני אוהב גם את העבודה ואת המנוחה? מה גורם לי לאהוב את המנוחה? סיבות מסוימות? תאהבי אותם קצת פחות. כי אם את מביאה לי סיבות למה את אוהבת לנוח, את בעצם מביאה לי סיבות למה את לא אוהבת לעבוד. מה שאני אומר, קחי את הסיבות שלך למה את אוהבת לנוח, ותאהבי את זה פחות. ואז תאהבי יותר, ואז זה יגיע לך לשווה. אני אוהבת לנוח כי... סיבות. אני כל כך אוהבת הסיבות האלה שממש רע לי מזה שאני עובדת. אז אני אומר, מה הפתרון? את הדברים האלה שאת ממש אוהבת, שבגללם את אוהבת כל כך לנוח, תאהבי פחות. לא חייב כל הזמן לצבור אנרגיה. אפשר גם לבזבז אנרגיה, גם לצבור אנרגיה זה טוב, וגם לבזבז אנרגיה זה טוב. לדבר עם הילדים שלי בנחת זה טוב, וגם לריב איתם זה טוב. להיות כועסת זה טוב, וגם להיות רגועה זה טוב. להיות חולה מכעס זה טוב, ולהיות בריאה מרוגע זה טוב. שניהם טובים. ואז אם אני עוד נחה, איזה כיף לי. אני נחה, אני שומרת אנרגיה, אני מדברת איתם בנחת, אני לא כועסת, אני בריאה, אני לא סובלת. אבל אם אני עובדת, גם בזה יש טוב. כי עכשיו אני יכולה לבזבז אנרגיה, ועכשיו אני יכולה גם לריב איתם, ואני יכולה אפילו לכעוס, יכולה להיות חולה. יש את זה, מה הבנת? שלי זה סוג של כמו פרפקציוניזם שאתה